תקשיב, קודם כל רן, אני רוצה להגיד לך שאני מעריך רצח את מה שאתה עושה. אני עם כל כאילו הפסה וכל הכבוד, אני לא מתבייש להגיד שאני לא חדש בתחום הזה. אני כן מכיר ושמעתי על המון מאמנים בארץ וראיתי הרבה באמת בולשיטים, ואתה באמת, אתה יודע לשווק את התוכן שלך טוב, אתה יודע להציג אותו, אתה יודע לבנות אותו, ובלי שום קשר לזה, התוכן שלך הוא בין המעניינים שראיתי ואתה בין הטובים אם לא בארץ.